זיכרונות הילדות שלי מלאים בקריאת מגזינים על מכוניות ספורט, ובחלומות שביום מן הימים אני אנהג בהן בעצמי, ואולי אפילו אזכה לספר איך זה. היום אני מגשים חלום ומסיים את 2017 בצורה הכי מיוחדת שיש. ומה יותר מיוחד מלקחת שתי מכוניות קצה, GT3 RS של פורשה ו458 ספציאלי של פרארי, ולראשונה בעולם לבחון אותנו ראש בראש על מסלול בישראל. והגישות שונות כבר מבחוץ. ה-GT3 RS היא קודם כל 911. אם תרצו, חיפושית עם מנוע אחורי. צמיגים ברוחב 325 מילימטר שיושבים על ג'נט 21. יש פה היגוי אחורי אקטיבי וכנף אחורית ענקית להצמיד את כל המשקל הזה לרצפה. היא נוטפת מסורת גרמנית ונעזרת במהנדסים הטובים בעולם כדי לייצר כנראה את מכונית המסלול הטובה בעולם. רק שיש לה בעיה, היא נבחנת פה מול זה. 458 ספציאלי. ספציאלי בנויה על הבסיס של 458 המופלא, רק ש80% מהחלקים שונים. תמורת 3 מיליון, תכלס מקבלים פחות משקל, השמשות דקות, ברגי הגלגלים מטיטניום, ואפילו הורידו את הרדיו. אין רדיו. אתם יודעים מה? זה בסדר. גם במכונית פורמולה 1 אין רדיו, וכמו מכוניות פורמולה 1 שיוצאות משימוש, גם המחיר של זאת עולה בכל שנה. על העיצוב אין מה לדבר. תצחקו או לא, זה אחד הדברים הכי טובים שאפשר לעשות בלי בגדים. ההבדלים בנהיגה הזויים. בפורשה כלוב התהפכות, כיסאות בקט, עגל קנטרה, רכב מסלול. צריך לנהוג פה מאוד מדויק, להעמיס את הרגל עם הברקס, להרגיש שהמשקל קדימה, גז בזמן הנכון, ורק אז הוא מחליק. זה כיף ברגע שמצליחים, אבל לצערי מעט מאוד יצליחו. בפרארי לעומת זאת, כל אחד יצליח. 4 מצבי החלקה, דיפרנציאל ממוחשב שמאיץ אותך תוך כדי הדריפט. התחושה פה שהמכונית היא ההמשך הישיר של הגוף שלך. אתם יכולים להיכנס לכל פנייה, יד אחת, דריפט, הופ, שלישי, יד אחת. איך הם עושים את זה? איך? ובסופו של יום, על מסלול מרוצים, לשעון גם יש משמעות. גז עדין, זה דבר מטורף, זה דבר שנכנס לך מתחת לאור של הידיים, זה דבר שגורם לך ליטוף בברקס. עם הברקס, חכה עם הגז, עדין גז חזק, ליטוף בברקס. גם מנוע מרכזי, כל כך קל להפנות את המכונית הזאת. עוזב גז אפקס מוקדם, גז עדין, והופה, להעמיס לאט לעזוב פה את הברקס, לתת למנוע. שמה, אני לא יכול לדבר, לא יכול להסביר לכם מה צריך לעשות, אבל תהיו בטוחים שזה כיף, זה כיף, איזה דבר, כמה ריכוז. אתם יודעים כמה זמן לא התרכזתי ככה בנהיגה? לא רוצה להגיד כמו מה זה, אבל זה בדיוק כמו זה. אין דברים כאלה. תראה איזה תגובתי, צריך לזהר עם הגז פול. תראה את המנוע, GT3 RS פול ספציאלי על מסלול. על המסלול הקטן הזה, הפורשה הייתה מהירה ב-20 מאיות, והיא דרשה ממני ריכוז כמו שרק רכב מסלול אמיתי דורש,
בקושי יכלתי לדבר, רק לצעוק. והפרארי, שתפסיד גם ב5 שניות. חוויית הנהיגה במכונית הזו היא משהו מעבר למספרים, ובעיקר הרבה מעבר לזיכרונות הילדות שלי.